היי, שלום לכולם, שמי רפאל יפרח, והיום אני רוצה לדבר איתכם על תזונה לצבים. רובנו משקיעים המון כסף בלקנות את כל הירקות והדברים הנכונים כדי לדאוג לתזונה נכונה לצבים שלנו, ועכשיו זה תקופת האביב, הכל פורח, הכל ירוק, ויש לנו המון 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 עלים שהם נהדרים והם מעולים ומלאים ויטמינים לצבים שלנו, ו כמו הטילטן, כמו החובזה, שזה נהדר. תכף אני אראה לכם את הדברים האלה. אבל גם במקביל, כשאנחנו כותבים את הדברים האלה, אנחנו צריכים להיזהר מכמה צמחים שיכולים להיות מאוד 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 רעילים, עד סכנת חיים לחיות שלנו. ואני מתכוון לא רק למי שמאכיל את הצבים, יש כאלה שגם את האיגואנות שלהם הולכים וכותבים חובזה, או כל מיני דברים אחרים, ואני רוצה להראות לכם. אז בוא נגיד שכמעט הרוב, את הרוב אין לנו בעיה, אין לנו בעיה. להאכיל בזה, אבל יש לנו את הצמח הזה, כן, אתם רואים? את הצמח הזה, שזה סוג של חלבלוב. מה זה חלבלוב? חלבלוב זה כשאנחנו שוברים את הצמח ואנחנו רואים את החלב הזה, והחלב הזה הוא רעיל, ולכן כל צמח שברגע שאנחנו שוברים אותו ואנחנו רואים את זה, לדעת שזה צמח רעיל ואסור לנו לתת את זה לצבים שלנו. אז זה הצמח, יש לו גם את הפריחה הזאת, אתם יכולים לזהות אותו, פריחה צהובה או לבנה, כן? אבל הסימן זהו העיקרי, זה החלבלוב. ועוד צמח חשוב שהייתי רוצה להראות לכם, שהוא קצת מטעה, כי הוא נראה קצת כמו שמיר, נראה קצת כמו שומר, אבל הוא צמח מאוד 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 רעיל. וזה הצמח הזה, תסתכלו עליו טוב. יש כאלה בטבע שאוהבים ללכת ולקחת שמיר וללעוס את העלה שלו, כי זה מאוד טעים, זה טעם כזה של אניס, וזה קצת מטעה, נזכור אותו. זה הצמח והוא רעיל מאוד. סליחה שברך לי השם בדיוק, אבל שיהיה לכם יום מקסים, תשמרו על החיות שלכם, תנו להם לאכול, זה נהדר, זה מזין, זה מעולה. אני אראה לכם גם חובזה, אבל תעשו את זה. רק להיזהר מהצמחים האלה. שיהיה לכם המשך יום מקסים וניפגש בקרוב.